שלום לכולם, קוראים לי רורי והגעתם לאמונג אס. בואו נתחיל. הסרטון הקודם הגיע ל-18 לייקים ואני ביקשתי 5, אתם מדהימים, זה אומר שהנה עוד סרטון על אמונג אס כמו שהבטחתי. דרך אגב, בואו נגיע ל-10 לייקים ואני אוציא את הסרטון הבא על אמונג אס, אם אתם כל כך אוהבים אותו. ועכשיו למשחק עצמו. אז ברשותכם אני הולך לצפות כלפי מטה, כי הטלפון שלי כאן פיזית עם המשחק. אז כן, אני הולך להסתכל כלפי מטה, אונליין. זה הולך להיות מעניין, יש פה 15 שחקנים. אוו לא שוט, אנחנו עם פוסטרים! אני יכול להתחיל עם סבוטאז'. איך כבר? דדי ריפורט. זה ממש מהר. אוקיי. המשחק נגמר מהר מדי, לא עשינו שום דבר. בואו נתחיל משחק חדש. קרומייט עם שיער מצחיק. נעשה משימות כמו אנשים טובים. נסתכל על הסקיוריטי. אני ארוג אותי, כמובן. אוקיי, אוקיי, אשתג התחלנו, בואו נראה מה יקרה עכשיו. קרומייטים, המון קרומייטים, וואו. אהה, זה צהוב. Yellow. כולם מצביעים לצהוב. לצהוב אף פעם משחק. למה אני? תודה. בבריק קוראים לו. מה זה אימפוסטר? אוף. זה אומר שאני נקי. האדום, האדום. הוא כביכול עושה משימה. אז כאילו, אוקיי. כאילו, ראיתי אותו עושה דברים, ונטינג ועוד שטויות. אז כאילו, מה, בחור, מה? אתה חושב שאני לא אשים לב, הייתי צריך גם לרצוח אותי. או. מי הפעם? מי זה בוב? סבבה, התחלת. טוב, תחילת ביי. צר לי, אבל אתם לא נותנים אחרות, לא אומרים שום דבר, וזה טי, זה לא טוב לנו, אף אחד לא הולך לעוף. למה? אדום אבל. כן, no one was ejected. הנה האדום, שהוא טיפה הולך לרצוח אותי. וואו. בסדר. טוב, תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם את הלייק, תרשמו לחוץ ותגיבו אם אתם רוצים עוד סרטונים של המשחק הקסום הזה ששמו אמונג אס. תנו לייק, ואם אנחנו מגיעים ל-10 לייקים אני ישר מוציא את הסרטון הבא. דרך אגב, אם אתם רוצים לשחק איתי ביחד אמונג אס, קישור בתיאור לדיסקורד, תוכלו לומר היי, אפשר לשחק איתך אמונג אס? ואני אגיד כן בטח, ואז אנחנו נצלם ויהיה כיף ונשחק ביחד, אתם יודעים. וזהו, רעיונות לאמונג אס, איך לשחק אותו, באיזה מפות, איזה מודים, הכל שלכם כמובן בתגובות. וזהו, קוראים לי רורי, יאללה ביי.